תגידו, פעם רציתם משהו ממש ממש, עד כדי כך שלא יכולתם לישון או לאכול? זה יכול להיות זוגיות, עבודה, כל דבר אחר שתפס אצלכם מקום עצום. אבל מה קרה כשלא השגתם אותו? לרוב, כשהרצונות והחלומות הגדולים שלנו לא מתגשמים, אנחנו מניחים להם ועוברים הלאה. החיים ממשיכים הרי, לא? לאחר חורבן הבית והיציאה לגלות, כשראו מנהיגי היהודים באתיופיה, הקייסים, שחולפות להן השנים מבלי שהגאולה מגיעה והציפייה אליה נחלשת, החליטו לקבוע יום מיוחד שיחול מדי שנה, שבו תבוטה הכמיהה לשוב לירושלים ולבית המקדש, ולחידוש הברית בין הקדוש ברוך הוא לישראל. יום זה נקבע לתאריך כ"ט חשוון, 50 יום לאחר יום הכיפורים, והוא משמש כיום המשך ליום הכיפורים, שבו עוצרים את שטף החיים, מתחברים מחדש לחלומות, צמים, עושים חשבון נפש, במטרה להיות אנשים טובים יותר ויהודים טובים יותר. טוב, בואו, כולה צום, מה קרה? אנחנו עושים את זה 6 פעמים בשנה, זה לא ביג דיל, אה? אבל מסתבר שלא בזה תם העניין, ממש לא. בלילה שלפני חג עמלו חברי העדה על ניקיון בגדי החג, ובבוקר, עם תחילת הצום, צעדו כולם אל הר הגבוה שנבחר באזור. ההר הגבוה מסמל מקום של טהרה, של יציאה מהעולם הגשמי והתחברות לרוחניות. בנוסף, מסמל ההר את מעמד הר סיני. בפסגת ההר קרא הקייס הראשי קטעים מספר האורית, כינוי לתורה וכתבי הקודש שהיו בידי העדה האתיופית. ולאחריו, הקהל היה חוזר על המילים ופורס ידיו כלפי השמיים. מעשה המציין את קבלת חוקי התורה, ולאחר מכן היו מתפללים לכפרה על חטאיהם, ומסיימים בתפילות ציפייה לבניין ירושלים. את החג היו חותמים בסעודות, עם שירה וריקודים, אות לביטחון, במחילה ובגאולה. כשעלו חברי העדה לארץ ישראל, נקבע להם יום לקיים את הטקס הזה, בטיילת ארמון הנציב, המשקיפה על מקום המקדש. פעם אנשי העדה יכלו רק לדמיין את ירושלים בתפילותיהם. היום, בזכותם, ברוך השם, כבר אפשר לראות את זה בעיניים.